הפרחים, כתבה ריקי זקן. אחרים ושונים הפרחים, לא שוכחים שהם אחים, אשר צמחו על אדמה אחת. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים, זה לזה, תמיד. מקום שומרים. וכל פרח אחר ומיוחד, וריחו שלו בלבד, בטבע אף פרח איננו לבד. כל הפרחים גובעים אל השמש, כל הפרחים מלאים ברגש. רגשות לפרחים, אחרים ושונים. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים.